גם במקום שאנשים רעים, גם במקום שאנשים לא טובים, גם במקום שאנשים כולם גנבים וגזלנים ונואפים, גם שם יש אנשים טובים. גם שם תשמור על עצמך לא לאבד את המוסריות שלך. משה רבנו גודל, הוא רואה כולם עבדים, מכים את כולם, מרביצים לכולם, משפילים את כולם, ככה מצרים הייתה בנויה. אני במעמד יותר ממך, אני אתן לך מכות. אני במעמד יותר ממך, אני אעשה לך מה שאני רוצה. אבל משה רבנו רואה איש מצרי מכה איש עברי, הוא לא יכול לראות את זה. הוא עומד והורג את המצרי. למה? כי הוא לא יכול לראות כזה דבר. ומשה רבנו מסתבך מזה. מבן של פרעה הוא צריך לברוח שלא יהרגו אותו. לאיפה הוא בורח? למדיין. ומה הוא רואה במדיין? לפני כן, למחרת משה יוצא, הוא רואה שתי יהודים רבים. זה כבר לא מצרי מכה עברי, יהודים רבים. עומד משה ואומר לו, רשע, למה תכה לאיך? למה אתה מרביץ לו? אומר לו אותו אדם, הלאורגני, כמו שהרגת אתמול את המצרי, אתה רוצה להרוג אותי? משה רבנו אומר, אכן הודע הדבר. אין להם מוסריות לאנשים האלה. האנשים האלה, אני הכיתי ואני הרגתי כי אני ראיתי מה עושים להם. אין להם מוסריות. משה רבנו בורח. מגיע למדיין, הוא רואה צאן מכים את הבנות של יתרו, הוא לא יכול לראות את זה, הוא שומר על המוסריות שלו.